הילדה מתקשרת, מתחננת, בוכה. אמא, בבקשה תעזרו לי, תוציאו אותי מכאן, בבקשה תצילו אותי. והלב נקרא, אני לא יכולה לעזור, הידיים שלי כבולות, אני זקוקה לעזרה. ואני אומרת לה, אל תדאגי, בעזרת השם אנחנו נעזור לך, אנחנו נעשה את הכל נעשה רק בשביל לעזור לך. שלום, אני דקלה נעמי, אמא לשמונה ילדים, ברוך השם. הבת שלי השלישית, אדל, לפני למעלה מחודשיים נסעה לטייל עם חברות בבולגריה, נסעה לטייל, קברות צדיקים, הגיעו שוטרים בולגרים, לקחו אותם, הכניסו אותם לתא מעצר, חשוך, ממש כמו צינוק, המזרון עם עובש, אין אוכל, אין שירותים, אין מקלחת, ובכלל הידיעה הזאת שקיבלנו דרך האינטרנט שאמרו שהיה שם פרסומים בבולגריה, שחס ושלום רוצים לדרוש עליהם 10 או 15 שנים, חס ושלום. אודל ילדה טובה ותמימה. היא לא עשתה כלום, באמת שהיא לא עשתה כלום. ואני פונה אליכם, אני מבקשת, מתחננת, תעזרו לנו בבקשה להחזיר את אודל הביתה.